יום זה מכובד מכל ימים, מכל ימים. גיבוש השבת צור עולמים. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישים. יצא לי פעם ביום שישי, קיצי ולוהט, לנסוע באוטובוס. עליתי, התיישבתי עם חומש, עברתי קצת על הפרשה, ואני מתחיל לשמוע מסביבי התלחשויות על המזגן שלא כל כך עובד. עם הזמן זה הפך לצעקות על המזגן שבכלל לא עובד. לא היה ברור בשלב מסוים האם יותר לוהט באוטובוס, או שמה שלוהט זה הוויכוחים והצעקות, ומתלוננים על הנהג ומתקשרים לחברה להתלונן. אני מנסה לאחז בחומש, בפרשה, אבל גם מהחומש עולות אליי תלונות. ואי העם כמתעוננים, תלונות על המן, רוצים בשר, למה עם ישראל תמיד מתלונן? אולי אם התלונה נתפסת כתכונה ישראלית, יש בה משהו. אנשים שלא מתלוננים, לפעמים זה בגלל שלא באמת אכפת להם מה יהיה. המצב יכול להישאר כמו שהוא. אבל עם ישראל לא נועד כדי להשאיר את המצב כמו שהוא. הוא הגיע לכאן כדי לתקן את המציאות. אז אולי התלונה היא בעייתית, אבל היא נובעת ממקום חיובי. והמטרה שלנו היא להתעלות מעל התלונות על המן או על המזגן, אלא לזהות את הבעיות האמיתיות, ולא רק להתלונן, אלא גם להתאמץ לתקן. שבת שלום.